כל העם הארץ יהיו אל התאומה הזאת לנשיא בישראל, ועל הנשיא יהיה העולות והמנחה והנסך בחגים ובחודשים ובשבתות בכל מועדי בית ישראל. הוא יעשה את החטאת ואת המנחה ואת העולה ואת השלמים לכפר בעד בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, בראשון באחד לחודש תיקח פר בן בקר תמים וחיטת את המקדש, ולקח הכהן מדם החטאת ונתן אל מזוזת הבית ואל ארבע פינות העזרה למזבח ועל מזוזת שער החצר הפנימית. וכן תעשה בשבעה וחודש מאיש שוגה ומפתי, וכיפרתם את הבית בראשון בארבעה עשר יום לחודש, יהיה לכם הפסח חג, שבועות ימים מצות יאכל. ועשה הנשיא ביום ההוא בעדו ובעד כל עם הארץ פר חטאת. ושבעת ימי החג יעשה עולה לאדוני שבעת פרים ושבעת אלים תמימים ליום שבעת הימים וחטאת שעיר עיזים ליום. ומנחה איפה לפר ואיפה לעיל יעשה, ושמן הנה לאיפה בשביעי בחמישה עשר יום לחודש בחג יעשה חאלה שבעת ימים, שבעת הימים כחטאת כעולה וכמנחה וכשמן.